셋, 근이 준비. 시작. אז אנחנו מדברים על זה ברמה של קומגן, ששניהם פחות מ-CBG. כנראה שהתחלת ברמה אנרגטית כזאת, וזה התחיל לרדת בגלל העייפות שלך, או בגלל אני לא יודע מה. זה בעיה קבועה, זה לא קשור לזה. עכשיו ראשון, אני לא מצליח לייצר. ואז הפומסה כללית נראה ברמה נמוכה יותר. כלומר, מצד אחד יש עלייה ממה שאני מכיר אותך, כאילו, אני מנסה לחשוב בעיניים של שופט, הוא לא יודע שעומיד רק אתמול למד פיונגואן. בסדר? הוא יודע שעומיד בא להתחרות, הוא צריך להראות פיונגואן, או שצריך. אני יודע שהיית פה ועלית לפה, רואים את זה. אוקיי? זה דבר אחד. אבל זה עדיין לא מספיק בשביל לקבל מעל 9 בתחרות, ואנחנו שואפים לקבל מעל 9 בכל הפומסה. וכרגע הייתי אומר שאתה עלול לקבל, אם אתה נמצא ברמה אנרגטית טובה וביום טוב, 6-7 טייבק וסיפג'י, אתה עלול לקבל 9 פלוס. כל השאר לא. פיונגואן, 6-7 טייבק וסיפג'י. אבל יכול להיות שהיום ראיתי את סיפג'י בגלל שהוא היה הראשון שלך. הלו? שלום. כן? אריה? כן? אני מהמאמנים פה, כן? אתם תושבי מבשרת? אז אתה צריך להתקשר לטלפון השני של אביעד, והוא לא יענה לך כרגע בגלל שהוא נסע לחול ורק עוד שבוע הוא יהיה. אביעד, כן, לטלפון השני, תתקשר לאביעד, כי הוא מטפל בקטע הירושלמי, אני במבשרת ציון.